את שמואל הנביא. לטף את הדג, איזה נחמד. אהלן, מה נשמע לכם? בואו נעשה, אנחנו עושים מקרן הולוגרמות שקשור לתכונות האור, וזה כל זה לכבוד חנוכה הקרוב עלינו לטובה. נדליק את הדבק החם לחיזוקים, אבל עם הילדים אנחנו נעבוד רק עם דבק דו-צדדי, בין אם זה דבק דק ובין אם זה דבק עבה. איפה הדק שלי? הנה הדק. אוקיי, אז יש לנו את הבסיס השחור של הדיסק, וכבר אתם רואים אלכסון פה, ואת המכסה שלו שהוא פשוט כבר בא עם הציר. צריך לפעמים לפרק, הרי זה יושב, הדבר הזה יושב כאן, וצריך לפרק אותו, לעזור לילדים עם זה, ואז אנחנו יוצרים את היצירה. לא קשה, מאוד מספקת, מאוד מגניבה. הנה זה בא. מה שאנחנו עושים, נעבוד הרבה עם דבק דו-צדדי. ניקח שתי רצועות של דבק דו-צדדי, אחת מהן בחלק העליון של הצד הארוך יותר. זה מלבן, ואני שם את הדבק בצלע הארוכה יותר, בחלק העליון. שמתי דבק אחד. ודבק שני, אני פשוט שם אותו באלכסון, בצורה שהוא חוצה את החור של האמצע, ואז אני מקלף את שני הדבקים. כן, זה דבק שתמיד מאתגר. עכשיו אני לוקח את הדיסק כמו שהוא, עם הציר שלו, ואני פשוט עושה את זה ישר, כן? אני עושה את זה ככה באוויר, הילדים צריכים לעשות את זה ישר, ואני פשוט מחבר את זה, אוקיי? ככה, תתחבר לי. מה שנשאר לי לעשות, זה לשים שתי רגליים. את הרגליים אני רוצה לשים, כדי שזה יעמוד. זה מקל חתוך של שיפוד שאני מביא לך. אני מדבר פה למדריך, ואתם תכינו, אפשר ממקל ארטיק, הצופים מה שנקרא. ואני בודק, אני בעצם לוקח מקום, איפה אני מחבר את הרגל? אני מחבר במקום שיש לי פה את הדופן הקטנה הזאת בחלק האלכסוני. פה זה דופן גדולה, וגם לשים לב ששמים את הדופן הגדולה בחלק העליון, כי יש יותר שטח הדבקה שם. ופה שמתי כבר דבק למעלה על המקל, ועכשיו אני שם פה על החלק האלכסוני, ואני רוצה, יכולתי גם לשים פה דבק. הרעיון הוא שיש דבק מעל דבק, ואז יש שתי נקודות אחיזה, שתי משענות, ואז כשאני בא ומחבר, זה באמת נעמד. עכשיו אני רוצה לחבר עוד מקל שיהיה יותר חזק. פעם אני אראה את זה פה, פעם אני קודם כל מנתק את הדבק מהכיסוי שלו, וגם פה אני שם דבק מעל דבק. מבחינת הקו האנכי, הם אחד מעל השני, ואז שאני שם דבק, זה מתחבר. מה שיש לנו כאן זה אנחנו מניחים את הטלפון שמקרין סרט מיוחד שאני שלחתי לכם בקישור כלפי המשטח האלכסוני, וכמו כדור פינג פונג שפוגע במשטח ומשנה את הזווית שלו, ככה גם יש לנו חוק במדעי האופטיקה שנקרא חוק סנל, שהזווית שבה פוגע האור יוצא ממשטח שהוא אלכסוני
היא הפוכה לזווית שבה הוא הגיע אליה. במילים פשוטות, האור הזה בא ישר אל הפנים שלנו שמסתכלות על המקרן. מה שעוד נשאר לי לעשות, מה שנשאר לי לעשות עם בריסטול שחור נוסף, שזה עוד חלק מהבנייה, זה לקפל אותו לחצי. פשוט לחצי, ובנוסף קיפול קטן בקצה. קיפול, אין לי משהו סנטימטר, זה לא צריך להיות מדויק, אוקיי? ככה. ומה שכן אני צריך עוד לעשות זה לגזור, בואו נראה, נגזור מהפינה, גזור חצי מהגובה של הבריסטול. חצי מהגובה, אני מראה את הבריסטול, יש לי בריסטול מקופל לחצי, ועוד קיפולון קטן, הנה רואים את זה פה, והוא גזור עד החצי בעומק שלו. עכשיו, במקום הזה, שהוא קרוב לאיפה שהציר, שימו לב לא לחסות את המקום הזה, כי פה אני מסתכל. במקום הזה, בפס הזה, אני שם עוד דבק דו צדדי, מקלף אותו, ומתאים את החלק הקטן שקיפלתי לבריסטול אל הקטן הזה, ובשביל שזה יתאפס גם בצד השני, אני גם פה שם דבק דו צדדי, ולפני שאני מחזק אותו, אני בכוונה עוד לא אקלף אותו, אני עובר עם דבק חם ומחזק לילדים, זה רק אני עושה. שוב, ילדים מדלת ומעלה, אם שמים כפפות, ואם עובדים ברוגע, שומרים על רוגע, לא לעבוד עם דבק חם אף פעם, כשאין רגיעה. גם פה אני אשים חיזוק, אני אשים חיזוקים בכל העבודה הזאת, כדי שהיא תהיה חזקה, ואני יכול גם עכשיו לסיים את זה עם דבק חם פשוט, אבל בגדול הדבק הדו צדדי היה עושה לי פה את העבודה. אני סיימתי את העבודה, ואני מקפיד פה שזה מגיע עד התחתית. מבחינה מדעית, אנחנו מונעים כניסה של האור, הטלפון שלנו מונח פה, ומקרין לנו את הסרטון קדימה, ככה, והדברים האלו, הכיסויים האלה זה לכסות את הטלפון גם מלמעלה. בעצם, אם לא הייתי חוסם את המקרן עם דברים שחורים, עם פלסטיק ובריסטול שחור, האור שמגיע מבחוץ היה מתערבב לי עם האור של הסרטון, וזה סרטון מיוחד שהרקע שלו הוא שחור, כדי להקרין רק את האובייקט התלת ממדי בצורה שנראית כאילו הוא מרחף בחלל. אנחנו קוראים לזה מקרן הולוגרמות, לכבוד חג החנוכה. זה עבודה סופר מדהימה על הילדים. אני מתחיל מלהראות להם את זה עובד, כמו בסרטון שצירפתי בהתחלה, ואז יש התלהבות, אני עובר ילד, מראה להם את הסרטון, זה מכניס להם את כל המוטיבציה הדרושה, נחלק להם את המכסי דיסקים, מחלק להם דבק דו צדדי, מחלק להם בריסטול עם מספריים, הם יוצאים לעבודה, יש את החיזוק, ההסברים על הזווית של האור, ועל הנושא של הצבע השחור, שמונע התערבבות של אור, זה ברמה ההסברית מה שצריך, וזאת העבודה המדליקה לכבוד חנוכה, שהנה הספקנו בכל זאת. יאללה ביי.